אהלן טייסים, מה נשמע? כאן אפטיביסטים, מהדורת החדשות ה-73 שלנו. חברים, דבר ראשון, אני רוצה להגיד לכם תודה ל-600 טייסים שמכבדים בלייק את הדף שלי, אפטיביסט. תודה רבה לכם, 600 לייקים הגיעו כרגע לדף ה-FPVיסט שלי, ולמי שרוצה לראות את אפי מככבת פה, אז דבר ראשון, יש פה סטאפ קרייזי מנדי של רחפן בפחות מ-420 שקל, צירפתי פה את כל הלינקים למי שרוצה, וממש פה מתחת יש לנו גם את אפי ששמחה על עוד רחפן שהצטרף לתלמיד שסיים הרגע את הקורס, אז... ברוך הבא לך לעולם הטייסים. אנחנו עוד לא הטסנו, אבל שבוע הבא אנחנו יוצאים להטיס את המפלצת הזאת. הפי פה, אנחנו רואים כבר ממש ממש שמחה בשבילנו. אני אפתח ככה את המהדורה ברקע עם The Ultimate Power Loop של רוטור בוב. רוטור בוב זה אחד הטייסים הממש מעניינים שיצא לי לראות אותם בזמן האחרון, יצא לי להתקל בהם, והם פשוט... אחד הטייסים הזה שהוא פשוט מעניין, הטיסות שלו פשוט מעניינות, הוא עושה דברים ממש ממש כיפים, אני אעשה את זה עוד פעם כי הוא עושה את זה ממש יפה, הוא עושה דברים כיפים, הוא ללא אגו, הוא נטו טס בשביל הכיף, איזה יופי של כניסה של פאוור לופ, מושלם, אני לא יודע כמה הוא עבד על זה, אבל זה בהחלט יצא לו בהחלט אולטימט פאוור לופ, אז בהחלט אני מצרף לכם את הלינק וזה בהחלט שווה את הטייס שהייתי ממליץ לכולכם להכיר. חברים, למי שלא יודע, השלדה שלי עוד מעט מוכנה ובדרכה לישראל עוד כמה ימים היא תצא לארץ, וחסר לי ככה בשביל למכור אותה לרחבי העולם ולארץ קופסה, אני צריך קופסה של 15 סנטימטר על 15 סנטימטר אורך ורוחב פנימיים. אם למישהו יש רעיון איפה אני משיג קופסה כזאת באובי של סנטימטר או שניים, זה יהיה ממש ממש מושלם וממש ממש יעזור לי. אז אנחנו מתחילים כרגע במהדורת החדשות, כל המוצרים החדשים שיש לנו השבוע, ואנחנו נפתח במוצרים, מוצר חדש שנקרא HQ Prop, זה בעצם הפרופ החדש של HQ, זה שלושה להבים, נקרא R38, ובעצם מחיר רגיל של $3.39 כרגע הגיע לבנגוד, ממש ממש יפהפה, אני לא יודע כל כך את הפסיעה שלו, 3.8, פסיעה ממש ממש נמוכה יחסית, זה אומר שהוא הולך להיות טוב למתחילים, לפריסטייל עם פחות רעידות, והאורך שלו הוא לא 5 אינץ', הוא 5.1 אינץ'. זאת אומרת, הוא ממש ממש הולך להיות חסכוני, איטי יחסית, ובעצם להחזיק את המצלמה שלנו עם פחות רעידות. מאוד מאוד יפה, ומשקל גם לא רע, 4.4 גרם, יש כמובן פחות מזה, אבל אחלה משקל. פוליקרבונט זה החומר שהוא עשוי ממנו, ובכלל זה נראה כמו פרופלור מעניין מאוד, מאוד דומה לשאר הפרופלורים שלהם, ונראה איכותי מאוד, ממליץ מאוד למי שרוצה לחקור פרופלורים. מפה אנחנו עוברים לבטריה חדשה, למשקפיים ולעוד הרבה הרבה דברים. למה למשקפיים ולעוד הרבה דברים? כי מי ששם לב, יש לה פה קונקטור DC למשקפיים, קונקטור XT60 להטעין, ועוד קונקטור בלנס שנקרא DC5.5, זה הקונקטור DC, ו-F-Plug. אני לא יודע, זה נקרא F-Plug הבלנס. בעצם בעזרת כל הקונקטורים האלה אנחנו יכולים להתאים את הבטריה הזאת לכל דבר. זה בטריה שני תאים, 3000 מיליאמפר, מדהימה, 10C, היא נראית מעולה, היא של GN3, זה G9, והיא מעולה, מעולה, מעולה. מחיר גם מאוד אטרקטיבי, $17, חדשה, דיברתי עליה כבר במהדורת חדשות הקודמת, ואני בהחלט ממליץ, ממליץ עליה בחום. מפה אנחנו מתקדמים לבקר טיסה חדש של ספידיבי. ספידיבי כבר הרבה פעמים מוצאים לנו בקרי טיסה עם מודול של בלוטות. זה אומר שיש לנו אפליקציה לפלאפון, ובעזרת אפליקציה בטלפון אנחנו יכולים ממש להכתיב, להגדיר ולעשות את כל מה שאנחנו רוצים בתוך הבקר טיסה. אז בעצם גם זה F7, לא F4, זה F7 עם תמיכה של 3-6 תאים. מה שיש לנו פה זה כמובן עם OSD, עם בלק בוקס, עם קרנט סנסור, 4 URT, תמיכה עד 35 וולט לקרנט סנסור, ומגיע עם 470 פרד
קפסיטור. הדבר הזה בעצם מגיע all in one, זה בעצם אומר שיש פה PDB, יש פה את הפלוס מינוס של הסוללה, ובעצם בכל ארבעת הפינות, 1, 2, 3, 4, יש לנו פלוס מינוס גדול לבקרים על הזרוע. למי שאוהב לבנות כמוני, old school עם בקרים על הזרוע, זה בהחלט בקר מעניין, חיתוך שלו מעניין, הצורה שלו מעניינת, הוא לא גדול, לא קטן, הוא ממש ממש סבבה. כאן אנחנו רואים את האפליקציה של הטלפון, נראה ממש ממש דומה לבטא פלייט במחשב, וזה כנראה יעשה לנו חיים קלים בהגדרות ו-PID וכל מה שאנחנו צריכים להגדיר בשטח, למי שלא מבין בדברים ורוצה לבדוק אותם בשטח ב-line of sight או בזמן אמת, זה בהחלט דבר נחמד. $57. מפה אנחנו עוברים לבקר טיסה חדש, קומבו בעצם, מגדל חדש בקרי מהירות עם בקר טיסה ומשדר וידאו. הבקר טיסה זה F4, המשדר וידאו זה 200 מיליוואט עם עוצמות מתחלפות, ובקרי מהירות עם 20 אמפר BLLED שוט 600. זה נחמד, זה חביב, זה עולה 49.99, הוא עוד לא הגיע, אז אני אשחרר לכם לינק שהוא יגיע. אני לא בטוח שאני אשחרר עליו לינק, למה? כי הוא מאוד מזכיר לי את זה של iFlight. מה שכן, הוא מגיע פה, אם אנחנו נרצה לראות, עם לד ובאזר משולב, שזה נחמד. ארבעה לדים עם באזר במרכז, זה סבבה. ראיתי כבר כזה, אז בגלל זה אני לא מתרגש. מה שכן, אני אוהב את הצבעים הצבעוניים שלו, יש לו אדום וסגול ותכלת וכחול על הבקרים עצמם, ועוד אדום ועוד כסוף לברגים. נחמד מאוד, הם גם גונבים את השם ניגי פרסי, סטייבל. אני לא יודע איזה חברה זאת, זה משהו ג'נרי לחלוטין. אני אבדוק את זה ואני עוד יודע לכם. יש לנו שלדה חדשה שגם כן מאוד מזכירה את הדוב, את היונה של iFlight V3. אז יש לנו פה את השלדה הזאת ששוקלת גם אותו דבר, 65 גרם. היא מגיעה, מה שיפה בה, היא מגיעה עם כל החלקים הנדרשים. שימו לב לזרועות, איזה יופי, הן נכנסות לבפנים בין הברגים. מעבר לכך, החלקים האלה מאוד יפים. בעצם יושבים אחד על השני ומחזיקים את הזרועות באמצע. זה הפלטה העליונה, זה הפלטה למצלמה. יש לנו פה כמה חורים למצלמה, לזוויות. עוד גומי לבטריה, עוד התקן לאנטנה של המשדר וידאו, ועוד כנף בשביל להתהפך. מעולה! יש לנו את כל ההדפסים, אפילו רצועה לסלולה. הדבר הזה ממש ממש יפהפה, שוקל קצת, קל להרכבה, ובעצם נראה ממש ממש יפהפה. אז זה RFK 215 R5, ככה היא נקראת. מפה אנחנו קופצים למשהו חדש, הדפס TPU, $3.99. בעצם הדבר הפשוט הזה, הכי פשוט בעולם, יש לנו פה מקלט, מי שיש לו XM פלוס, זה בדיוק המידה, נראה לי גם יתאים ל-RXSR, ועוד מקלט משדר מיקרו, שבעצם אנחנו יכולים לשים את שני הדברים האלה בתוך ההתקן הזה, וזה יעשה לנו אחלה סדר. וכן, זה מגיע גם בצבעים צהוב, שחור ואדום. ממש יפהפה, פשוט וקל, 3.99, מוצר חדש בבנגוד. הנה, ככה זה נראה בלי המקלט והמשדר. ממש ממש יפהפה וחמוד למי שיש מקום, זה, למי שרוצה לצמצם מקום ולעשות את זה יפה, זה בהחלט יעשה חיים קלים. מפה אנחנו עוברים לשני מוצרים אחרונים שלנו, שזה המצלמות. מצלמת רנקן רייסר ננו 2. המצלמה הזאת היא עם מהירות תגובה מטורפת, 6 מיליסקנד. 6 מיליסקנד זה מהירות ממש פסיכופתית לתגובה שלה. היא עוד לא הגיעה, אני אשחרר לכם לינק כשהיא תגיע. אבל שימו לב מה יש במצלמה הזאת. יש פה gesture control. זאת אומרת שאנחנו יכולים בעזרת הידיים לדבר עם התפריט שלה, עם ה-OSD. וואו! וכן, יש לנו בעצם את העצמה מאחורה של ארבעה חוטים, מתח, גראונד, וידאו ומניו. ממש ממש חמוד, אם יהיה לזה ג'סטר קונטרול, זה יהיה ממש ממש מגניב. לא ראיתי עוד דבר כזה במצלמות שלנו. נדבר על זה כשזה יגיע. מפה אנחנו עוברים למוצר שכבר הגיע, המצלמת מיני 19x19x19, הקטנה ביותר והלא קטנה ביותר, המיני הזולה ביותר, $10.99, כולל משלוח, מגיע בצבעים אדום, כתום ושחור. מדהים, מדהים, זול בטירוף. JJA, זה החברה, זה חברה ג'נרית כמובן,
מדהים שהם הצליחו לייצר את המצלמה הזאת בכל כך זול. חברים, זה הכל עם מהדורת החדשות 73 שלנו, מקווה שנהנתם, שיהיה לנו אחלה המשך שבוע, עופו גבוה, יאללה ביי.